מריץ את אוזו קדימה, מחליף של ליאור זאדה. איפה דבורה הוא שואל? כמות השערים של הפועל בתחתיקה. אוזו. שוב הניגרי מקבל את הכדור. מוחק. אוזו. דבורה במירוץ אחר הכדור וחוזר לאוראל כהן. ורחביק כחלון. אוזו. בן בן יאיר ראשון בהתקפה הזו. אוזו עכשיו לצידו. גם לא נמצאים, לא באו היום למשחק, משחקים בבוס השבחון שלה. משחק לא רע שלו היום מול קבוצה בגדה. לא הייתה שם כוונה. על כל כדור, כדור. שוב הניגרי מקבל את הכדור. רמת השרון מהרת לך. רק הביתה הזו של מיכיילוביץ'. מצבים ממשיים, אבל בסך הכל יותר טובה מרמת השרון. אוזו. נחם פורצקי מבטר על שני החלוצים שלו, הגבוהים, הטבעיים. נכניס גם את מנטו מיכאלוביץ', שעושה הרבה בלגן לפעמים. הוא מושך אליו בכל התקפה לפחות סכנת. קודם כל מיכאלוביץ'. זרוב ברל על הכדור, הבר, דל של הבר. פה נשאלת... שובינל אוזו ולא אוזו, אז אל תפנה לי פה על עניינים. כן, אבל אני שומע. נצר שומר את השובל בתוך הרחבה, אוזו מגיע לעזרה, קרן נוספת לפתח תקווה. הבא, יש שם שריקה לעבירה של אוזו. נתנו לרגל יד נפקיע שער ככה. זו עזרה מצוינת של פלורין של מיכיילוביץ'. בראל נותן בחזרה לויקי כחלון. זו יכול להגיע לכדור הזה, הנה זו יכול להגיע לכדור הזה, הנה הרחקה. יש שם את אלון נצר שממתין בשקט. שחקן המצטיין, אותו בוחרים.